טוב, נמשיך עם אחד היעדים הכאובים שחמאס בחר לתקוף אתמול, ואני מדברת על עמוד סטטוסים מצייצים בפייסבוק, שבמשך שעה נשלט על ידי האקרים פלסטינים והכין מסרים שלא נחזור עליהם, אבל זה היה בהחלט מעניין. עמוד פייסבוק נוסף שנראה שנפרץ הוא אנשים בינוניים וסבירים. מיד תבין למה אני אומרת נראה שנפרץ, כי מאז אתמול עלו לשם פוסטים עם עברית קלוקלת, תמונות בעמוד הוחלפו בתמונות של החמאס, ועלו לשם שירים משונים שתורגמו בגוגל טרנסלייט. גם אתרי החדשות המובילים פרסמו מיד את ההשתלטות העוינת על עמוד אנשים סבירים ובינוניים, ונודה שאפילו אנחנו נפלנו בפח. נפלנו בפח, למה את אומרת את זה? זהו, כי היום מסתבר שהעמוד כלל לא נפרץ, וזו בסך הכל הייתה בדיחה של בעלי העמוד, ואנחנו דיברנו איתם היום. תשמע. פשוט לקחתי תמונות מגוגל של תמונת קאבר של החמאס, ותמונת פרופיל של החמאס, של הלוגו שלהם. המטרה הייתה פשוט לראות איך גם זה התגלגל, כי לא ציפינו נראה לי למשהו כזה. בסך הכל אנשים כתבו אייטמים על אייטמים, על דבר שהם אפילו לא בדקו, ותכלס אם היו מתקשרים או פונים אליי או אל אלון, היינו אומרים להם, כן, זה תשמע, זה לא באמת. יותר מזה, יכול לעשות פשוט גוגל טרנסלייט לערבית, ולראות שזה בעצם שירי פופ מה-90s. שורה תחתונה, אנשים בינוניים וסבירים, זה עדיין לא החמאס, זה סך הכל שני חבר'ה בינוניים וסבירים מאוד. ממש סבירים? בינוניים וסבירים מינוס. אבל לא, אבל גאונים, צריך לומר, ברור. כי היה פה איזה עניין, ואנחנו אפילו מפרגנים להם, על אף שהם יפילו בפח. ברור שהם מפרגנים להם, ברור, אבל אם אנחנו כבר בפיברוקים,